יום אחד, בשבוע הבא, בחודש הבא, בשנה הבאה, נחסל את חמאס. אבל מה יקרה אז עם רצועת עזה? נשיא ארצות הברית מציע לנו להחזיר לשם את הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית היא גוף קצת מוזר, מדינה אבל מינוס. יש לה שוטרים, אין לה צבא, יש לה בולים, אין לה כסף, והיא פרצה לחיינו בשנת 1993. ראש הממשלה דאז יצחק רבין ושר החוץ שמעון פרס הגיעו למסקנה שישראל לא יכולה לשלוט על מיליוני הפלסטינים ביהודה, בשומרון ובעזה. והם החליטו להכיר בארגון לשחרור פלסטין, אש"ף, בתור הריבון, בתור הנציג של העם הפלסטיני. 10 שנים קודם ישראל הגלתה אותם לתוניס אחרי מלחמה, ועכשיו היא החזירה אותם, ונתנה להם רובים, נתנה להם נשק, נתנה להם דגל, ונתנה להם שטח, ביהודה, בשומרון ובעזה. זה היה אמור להיות פיילוט, שבסיומו תוקם מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל עם מזרח תיכון חדש. הניסוי נכשל, כי במקום להקים מדינה ומוסדות, ערפאת וחבריו לאש"ף השתמשו בנשק שנתנו להם נגדנו, והתוצאה הייתה אינתיפאדת דמים, אוטובוסים מתפוצצים, כולל כאן בירושלים, בתל אביב, בחיפה, בכל מקום ומקום בארץ. אז צה"ל נכנס בחזרה למרכזי הערים הפלסטיניות ביהודה ושומרון, ובמקביל חמאס זרק את הרשות הפלסטינית מרצועת עזה, זרק את אנשיה ממש מהגגות של הבניינים הגבוהים ברצועת עזה, כשעוד היו שם בניינים גבוהים. חלפו 20 שנה, ערפאת מת, היורש שלו אבו מאזן, מכחיש שואה, הוא בן 80 ומשהו, ועכשיו נשיא ארצות הברית אומר, וגם כמה ישראלים, בואו נחזיר את הרשות הפלסטינית לרצועת עזה. אולי הפעם, בטייק מספר 2, זה יביא לנו שלום, סגסוג ורצועת עזה פורחת ושלווה. האומנם? יותר מזה, יש טענה שבמשך שנים ממשלת נתניהו חיזקה את החמאס כדי להחליש את הרשות הפלסטינית, כי היא פשוט לא רוצה שתהיה שם מדינה. אין ספק שזאת הייתה טעות מרה לחזק את החמאס. אבל אם זאת הייתה טעות להחליש את הרשות הפלסטינית, האם אי שם, ברמאללה, בשכם, בג'נין, בחברון, מסתתר עם פלסטיני, שוחר שלום, תאב פיוס, שרק רוצה לחיות איתנו בשלום? בואו נסתכל על הנתונים. בואו נראה סקר שנערך בקרב הפלסטינים ביהודה ושומרון אחרי הטבח של 7 באוקטובר. לפי הסקר הזה, אם הבחירות היו נערכות היום, היה זוכה אסמאעיל הנייה מחמאס ל-44%, מרואן ברגותי ל-42% ואבו מאזן ל-6%. מי שלא מכיר פוליטיקה פלסטינית, הנה פירוש קצר. 44% מהפלסטינים של יהודה ושומרון תומכים בראש ארגון ששרף תינוקות ואנס נשים. 42% תומכים במי שהורה אישית לרצוח 5 ישראלים והיה אחראי על רציחתם של עוד 33. ו6% תומכים במכחיש השואה. האם אין אף מועמד שאין דם יהודי על הידיים שלו? האם אין אף מועמד שחושב שהייתה שואה ב-1939 עד 1945? אין מועמד כזה ברשות הפלסטינית? כרגע אין. והדבר הנורא באמת הוא שהתמיכה בחמאס ביהודה ושומרון עלתה אחרי הטבח של 7 באוקטובר. זה פופולרי ברשות הפלסטינית לרצוח למעלה מ1,000 ישראלים, זה פופולרי לשרוף תינוקות, זה פופולרי להוציא להורג נשים, זה פופולרי לעשות לינץ' בחיילים. זה מה שמביא תמיכה. במדינת ישראל, אם אתה רוצה לעלות בסקרים, אתה מוריד מיסים. שם, לפחות בדור הקרוב, אם אתה רוצה לעלות בתמיכה, אתה הורג יהודים. ביידן חולם על רשות פלסטינית מתונה שאולי קיימת אי שם שתשתלט על רצועת עזה. מה שיותר סביר הוא שחמאס מעזה ישתלט על יהודה ושומרון. ולא במקרה, ערביי חברון ושכם, ממש כאן ליד הבית, תומכים בטבח שמחת תורה יותר מאשר ערביי רצועת עזה. וזו הסיבה ששום רשות פלסטינית מחודשת או מתונה לא תוכל להשתלט או לקבל את המפתחות של רצועת עזה. מהסיבה הפשוטה שזאת לא ההנהגה טמבל, זה הציבור. ובכלל, מי שטוען שהרשות הפלסטינית מתונה, שוכח קצת על מה הולך הכסף. אצלנו יש הפגנות כשנותנים כספים קואליציוניים לישיבות או להתנחלויות. שם אין אפילו הפגנה אחת, למרות שבמשך שנים 7% מתקציב הרשות הפלסטינית הולך לתשלום למשכורות של רוצחי יהודים. 7% זה סכום אדיר. זה מה שמדינת ישראל מוציאה על רווחה, קליטה, מדע, תרבות, ספורט, חקלאות והשכלה גבוהה. כל זה הולך לתשלום של משכורות מרצחים. המקצוע הכי משתלם בישראל הוא יזם הייטק. המקצוע הכי משתלם ברמאללה, מחבל כלוא. והתקציב הזה כמובן עולה משמעותית, כי יש הרבה מאוד רוצחים חדשים מאז 7 באוקטובר. האמת, אולי עדיף שהכסף הזה לא ילך לחינוך, כי זה מה שלומדים במערכת החינוך הפלסטינית, ברשות הפלסטינית המתונה. בכיתה ד' בשיעור ספרות,
לומדים שלמות עדיף מלחיות. בכיתה ז' לומדים את חוקי ניוטון באמצעות חישוב של איך כדאי לירות על חיילי צה"ל. בכיתה ט' בשיעור היסטוריה לומדים שטבח תרפ"ט בחברון היה מוצדק. לא יפה לשקר, אבל במיוחד לא יפה לשקר לעצמנו. בואו נבין על מה אנחנו מדברים. זאת רצועת עזה. קו גדר רציף, קטן, רחוק יחסית, 59 קילומטר בלבד. יהודה ושומרון, 720 קילומטר של גדר. המרחק שבין רצועת עזה לעיר אופקים, המקום הכי רחוק שאליו הגיעו רוצחי הנוח'בה ב7 באוקטובר, הוא 25 קילומטר. 25 קילומטר מיהודה ושומרון זה כל מקום בארץ. זה למשל המרחק בין חירבת חמם לבין מחלף השלום, לרחוב קפלן, למגדלי עזריאלי בתל אביב. יישובי עוטף עזה שכולנו מכירים, בארי, ניר עוז, כפר עזה, 5,000 איש. יישובי עוטף יהודה ושומרון, 2 מיליון איש. זה לא כפר עזה, זה כפר סבא. לכן הלקח הוא שעד להודעה חדשה נצטרך לחיות על חרבנו. זה לא אלגנטי, זה לא נעים. הרבה יותר כיף זה טקסים ושלום ופרסי נובל. יותר כיף להשקיע במחשבים מאשר בתותחים, אבל זאת ברירת חיינו. אנחנו חיים לא רק בעוטף עזה, אנחנו חיים בעוטף יהודה ושומרון. ואם נוותר שם, הדבר הזה יפגוש אותנו ממש כאן.